ערב טוב לכם. ערב טוב רואים. ערב טוב גילי. סין בוחשת כמעט בכל נקודה על הגלובוס. האם המטרה הבאה שלה היא בכלל להרוויח מהמצב בסוריה? תת-אלוף במילואים אסף אוריון יהיה כאן ויסביר. אסופת מחקרים חדשה עוסקת במקומה של הציונות הדתית בחברה בישראל. ממשגיח כשרות לנהג הקטר, זו הכותרת. אנחנו נארח כאן את החוקר יאיר שלג. גם אם לא שמת לב, אנחנו בתקופת בחירות, אבל זה קצת מאחורי הקלעים. זה אומר בעיקר פעילות של פוליטיקאים בטוויטר, ציוצים, סרטונים, וגם רואי חסימות של משתמשים. פרופסור קרין נאון תסביר, האם לרשת יש חוקים משלה? חמישה פסטיבלים של מוזיקה בוטלו רק בשנה האחרונה בהחלטת משטרה, בנימוק של מידע מודיעיני על סחר בסמים. נציג של המחאה ישוחח איתנו על התופעה המתרחבת. גם את היית כתבת צבאית איזה כמה שנים יפות, את בטח תגידי לי... כן, תגידי לי אם את זוכרת כזאת הודעה של צה"ל, במילים אחרות אנחנו מתנצלים, טעינו, אתם החמאס, אנחנו צה"ל, הרגנו לכם בטעות חמוש. חוסר הבנה, אי-הבנה, זה מקור, זה הביטוי שהשתמשו בו בדובר צה"ל בהודעה, וזו אכן הודעה סופר חריגה של הצבא, אני לא זוכרת אותה, והיא מעניינת פעמיים. קודם כל, כי באמת נהרג פעיל חמאס פלסטיני חמוש שהתקרב לגבול, פעם זה היה נימוק מצדיק לפתיחה באש, אנחנו כנראה בתקופה אחרת. ודבר שני, צריך לזכור, אנחנו בתקופת בחירות. היום שמעתי את נתניהו אומר כמה אנחנו ערוכים למתקפה רחבה ומפתיעה. כמובן. שמודיעים עליה מראש. בדיוק. אז אם למישהו היה חסר רגע להבין באיזה סיטואציה אנחנו נמצאים, עם פניה של ישראל להסלמה או להסדרה, מגיעה ההודעה היום ואומרת, אנחנו ממש לא רוצים עימות, זה הדבר האחרון שישראל רוצה. מוכנה גם להתנצל. בסוף זה הרבת האסטרטגי שמדברים עליו כל כך הרבה. זה גם, חמאס גם עשה טעויות, הרי ירו, היה טעיות הברקים, היה ירי בטעות, ואז ישראל הגיבה, טעויות משלמים, חמאס הוא הריבון. עכשיו השאלה איך בחמאס יפרשו כאן את ההתנצלות הזאת, כי הם גם, בסופו של דבר, הם גם מתדרכים את הכתבים הצבאיים בצד השני, והם אומרים, ישראל היא הריבון, על טעויות משלמים, ככה ש... לא בטוח שהם יאכלו את ההסבר הזה ואת ההתנצלות הזאת. השאלה אם גם ברשתות החברתיות בעזה גם מותחים ביקורת על דובר החמאס כשהוא אומר שהירי היה בטעות. מה אתה אומר? אז אנחנו כנראה נצטרך לעקוב אחרי זה, ואנחנו פותחים אבל עם צח שפיצן. ערב טוב. תסביר לנו על מה אנחנו מדברים. כן, אני הבטחתי שאני אסביר ובסוף אתם תבינו. אז אנחנו מדברים קודם כל על תביעת דיבה שמגיש איש עסקים ששמו וולטר סוריאנו, נחשב כמקורב לראש הממשלה, כנגד העיתונאי רביב דרוקר, בגין פרסומים שהיו לפני שנה, לא נחזור על הפרסומים, אנחנו לא רוצים שגם אותנו יתבעו דיבה. ובמסגרת אותה תביעה, רביב דרוקר מגיש אתמול תצהיר. התצהיר הוא לא מטעמו, הוא מטעם איש עסקים, ששמו דורון סטמפלר, שעוסק בנושאים, נגיד, של אבטחה בחוץ לארץ. ביטחוניסט, כל מה שנקרא. כל העסקי הביטחון האלה, ששניכם מכירים היטב. ואותו סטמפלר בא ואומר דבר כזה, תדעו לכם, שוולטר סוריאנו, אני הייתי שותף שלו בשנת 2006, ועבדתי ביחד איתו, והוא טען, הוא השוויץ בפניי. הוא אמר לי שראש הממשלה הוא שותף עסקי שלו, זאת אומרת, וולטר סוריאנו השוויץ בפניי שראש הממשלה הוא שותף עסקי שלו, ולא רק שהוא השוויץ שהוא שותף עסקי שלו, אלא שוולטר סוריאנו אמר לי שהוא סידר כאן בארץ לחברה מקסיקנית, לבעלים של חברה מקסיקנית, פגישה עם ראש הממשלה נתניהו, כשנתניהו היה שר אוצר, אנחנו מדברים על שנת 2005. אז אלה שני הדברים שמופיעים בתצהיר, אתם יודעים, תצהיר כבודו במקום המונח, מצד אחד בן אדם מצהיר תחת אזהרות כאלה ואחרות, מצד שני כמובן שישנן הכחשות לדבר הזה. זה דבר אחד. דבר נוסף הוא שחשפנו אתמול במהדורה, שהמשטרה במשך שנתיים חקרה חשדות כנגד נתניהו, שהוא העניק כתבות לאותה חברה, לאותה חברה מקסיקנית, שהוא העניק לה הטבות, בקרבתו העניקו... חקירה שהייתה מתחת לרדאר של כולנו. היא הייתה חקירה סמויה, אבל בוצעו בה הרבה מאוד פעולות, כולל פעולות חקירה מעבר לים. זאת אומרת, היא לא הייתה משהו רדום, אלא... לא ידענו שיש חקירה כזאת נגד נתניהו. לא, אנחנו חשפנו אתמול שהייתה חקירה, ונדייק, החקירה בסופו של דבר הוקפאה. זאת אומרת, בוצעו הרבה מאוד פעולות, אבל הם לא הגיעו למצב שיש תשתית ראייתית, נקרא לזה ככה, כן? לצאת בחקירה גלויה. ולכן היא נתקעה,
היא נתקעה באותו שלב. אז אלה שני הדברים, התצהיר, חקירת המשטרה, שככל הנראה יש איזשהו קשר בין אותו תצהיר לבין אותה חקירת משטרה. נגיד רק שכל מי שקשור לחקירה הזאת או לדברים שהזכרנו, מכחיש, לשכת ראש הממשלה אומרת, התצהיר שקרי לחלוטין, עורך דין אילן בומבך שמייצג את וולטר סוריאנו אומר, התצהיר שקרי לחלוטין, ואפילו יש לי ראיות שהוא שקרי לחלוטין. אותה חברה שמוזכרת אומרת, לוולטר סוריאנו לא היה שום קשר איתנו, מעולם לא סידר לנו. כל מי שמעורב אומר, לא היו דברים מעולם. מעניין, אולי בבית המשפט לפחות חלק מהשאלות ייפטרו. אחלה, תודה צח, ואנחנו נעבור מנושא ביטחון אחר לנושא ביטחון שני, מהביטחוניסט הזה לביטחוניסט הבא. איציק זוארץ. כתבנו איציק, שלום לך, מעוטף עזה. בהרחבה על התקרית שהייתה היום ברצועה. כן, שלום לכם. אז אני לא יודע אם אתם זוכרים, אבל באוגוסט שעבר הייתה תקרית מאוד מאוד דומה. אמנם, כמו שאמרתם, לא הייתה הודעה כזאת של דובר צה"ל שמדברת על אי-הבנה, אבל בהחלט קיבלנו תדרוך טלפוני על כך שמדובר באי-הבנה. אני אזכיר לכם, זה קרה באוגוסט, סמוך לנתיב העשרה. כוח קומנדו ימי של חמאס ערך איזושהי תצוגת תכלית לבחירי חמאס שם. כוח של צה"ל שעמד מעבר לגדר זיהה בטעות כוונה לירות לעברם. הם יורים באמצעות טנק, מחסלים את שני המחבלים האלה, ואז נפתח כאן סבב של 48 שעות. שבדיעבד התברר שהם עסקו במטווח שהוא תצוגת תכלית, והם לא התכוונו בכלל לראות לעבר אף אחד מאותו כוח צהל שהיה שם. בדיוק, אבל כוח צהל זיהה את הכוונת של אותם נשקים ככוונת שמופנית אליהם, ולכן ביצעו את הירי. אבל השורה התחתונה מהאירוע ההוא, שגם כשצהל מודה שמדובר באי-הבנה, זה לא מנע את הסבב של 48 שעות מיד לאחר אותה טעות, אם אפשר לקרוא לזה ככה. וזה מה שקורה למעשה הבוקר בצפון הרצועה. הכוח של צהל שעוסק בפעילות אבטחה של הגדר, מזהה כמה צעירים שמנסים לפגוע בגדר, ושני חמושים של חמאס שמגיעים אליהם. זה בדיעבד מתברר ככוח הריסון של חמאס. החיילים פותחים באש לעבר אותם חמושים, הורגים אחד מהם, וראינו את ההודעה שמדברת על אותה אי-הבנה של צה"ל בהמשך. אני יכול לומר לכם, גילי ורועי, שרק ביום ראשון חטיבת גולני נכנסה לכאן, החליפה את הנחל. יכול להיות שזה המקור לטעות, חיילים שעוד לא מספיק השתפשפו כאן בגזרה הזאת, גזרה מוזרה. עוד לא יודעים להבדיל בין חמאסניק מהכוח המרסן לבין חמאסניק שמתכנן לעשות פיגוע לגדר. נכון, ובכלל זו גזרה די מוזרה, שגם כאשר אתה רואה איש חמאס או מחבל חמוש מולך, לא ברור אם אתה צריך לפתוח בירי. וכמובן שמאותו רגע שאנשים, שתושבי עוטף עזה מבינים שיש כאן הרוג, אגב, זה קורה בכל יום שישי, התושבים לאחר הפרות הסדר ממתינים לראות אם יש איזשהו הרוג פלסטיני במהלך הפרות הסדר. אם אין הרוג, חוזרים לשגרה, אם יש, נכנסים לאיזושהי כוננות, וזה בדיוק מה שקורה היום. יש כאן מתח שאפשר להרגיש אותו. ראינו גם את ההצהרות של חמאס שלא יעברו על כך בשתיקה, ולכן האזור הזה מתוח. גם ועדת חוץ וביטחון מגיעה לכאן, לקיבוץ סעד, מותקפת בצורה מאוד מאוד קשה על ידי התושבים שסובלים כאן מחוסר ודאות שנה וארבעה חודשים, ואז נכנס גם האירוע הזה שמוסיף לחוסר ודאות. אתה יכול לראות שהבריכות כאן ביישובים, בקיבוצים, ריקות. אתם יכולים לראות, גילי ורועי, כי אנשים פשוט לא יודעים אם יהיה ירי בעוד שעה, אם יהיה ירי בעוד שעתיים, סביר להניח, איציק, סביר להניח שביממה הקרובה אנחנו נגלה איך חמאס קיבל את ההודעה, העברה של צה"ל. תודה רבה, איציק זוארץ, באזור העוטף. תודה רבה. מיכל שמש, שלום לך. שלום לכם. מה קרה היום? מה על הפרק? נתניהו ממשיך, בונה על הבייס של ליברמן. זה בגדול מה שקורה. תראו, נכון. זה מה שקורה בגזרה של נתניהו. אבל עוד לפני כן, אני אספר לכם איזושהי אנקדוטה קצרה מהשבוע הזה. פגשתי באחד מראשי המפלגות, ובמהלך השיחה באמת היה מישהו נוסף שהצטרף ותהה, איך יכול להיות שנתניהו יושב בבית ובאמת כמעט לא מזיז את עצמו, והמצב בסקרים לא טוב במיוחד, ודאי לא עבורו, שרואים לפי כל הסקרים, גם סקרים שמתפרסמים ממש היום, שגוש הימין לא רק שלא מגיע ל-60 מנדטים, אלא רק הולך ומתרחק מהיכולת להרכיב את הממשלה. אומר לי אותו ראש מפלגה, נתניהו עוד לא התחיל לעבוד. הוא עוד לא התחיל, מה שאנחנו רואים זה בסך הכל... ואז התחיל הבליץ. יולי-אוגוסט עכשיו, מחכים לספטמבר. בדיוק. אז יכול להיות שזה באמת ההסבר לעובדה שנתניהו לא יוצא מגדרו, אם להגדיר זאת כך, כי באמת הרבה מאוד תוהים למה הוא לא מגיב לאביגדור ליברמן. אז היום הוא יוצא ככה קצת
מאזור הנוחות של בלפור קיסריה ומגיע לאשקלון. שם הוא פוגש במיזם שמיועד בין היתר לעולים, והוא מנצל את ההזדמנות הזאת בהחלט לקמפיין על הראש של אביגדור ליברמן. מבטיח שם הבטחות של דיור לעולים מברית המועצות, לא ספציפית לעולים, ומדבר גם על פנסיות, מדבר על באמת כל מה שפחות או יותר עולה חדש. כל מה שמביא מצביעים לליברמן. נכון. תגיד, מיכאל, מה קורה במרץ בשעות אלו? נערכים לקראת השעה הגדולה? שם הדרמה מוצרת נשימתו. האמת, לא ציפיתי שתשאלו אותי על הדרמה הגדולה שמתחוללת במרץ, אבל אני בטוח שבערב אנחנו נדע. לא עוצרת נשימתך. לא עוצרת נשימתי, וניתן להניח שהתוצאות לא ישנו בכלל מה שצפוי לקרות בגוש המרכז שמאל. מיכאל שמש, תודה רבה. תודה לך. אנחנו נצא להפסקה קצרה, ומיד אחר כך, סין שולחת זרוע ארוכה למזרח התיכון. האם השלב הבא של האימפריה הסינית הוא גם לשקם את סוריה? תת-אלוף במילואים אסף אוריון ירחיב בסוגיה שמטרידה לא רק פה, אלא גם את המעצמות הגדולות. שבוע משה פייגלין יהיה כאן, אנחנו ננהל ויכוח אידיאולוגי חריף, ראש בראש, אני חושב, אני מקווה, זה אולי יותר ראש בבטן, או עם קצת ניטור יש מצב לראש בחזה, אבל זה בטוח יהיה מעניין. הערב ב-10. התוכנית בחסות. לייט. עוברים דירה? לייט. לייט. מחסני תמורה. באתי, נדלקתי. פלאס מדיקל במודיעין, מרכז רפואי סיעודי ברמה של 5 כוכבים. מי מחר? מחר? מחרת. רוצים לחיות בריא? חבל שאתם לא מבוטחי ביטוח בריאות במגדל. נו, אני יודעת שהשארתי אותו פה. רגע, אני מתקשר. אצלך? מה? שרות לגמרי. יש מצב שזה מהכתום או לא. מה? זה משחק כזה שנופלת לך אריזה ואתה מחליט לפח הכתום או לא. מחליף? בוא, אני אראה גם לך. לא, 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 לא. תרגע, זה חינם. המשחק האהוב שלנו חוזר עם פרסים חדשים. חפשו כתום או לא. תמיר. וויץ? סינים אוכלים שקשוקה. Come with me now. הכיף שאתה פה בבריסל. זה טעים מאוד. אבל סיני גם יש בתרו גם. או, זה ביס. עכשיו עשית לי טוב. אנחנו על המפית. עונה חדשה, ראשון, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. הפסדנו, הפסד צורם לגבעת זאב, הפסדנו 8-0, מה שבתוך שחקן בחיים לא קיבלתי. התעצבנתי, יצאתי מפרופורציות. רע מאוד. כשהם יעריכו ממך שעשית גם איזה קפיצה, הם יקפצו איתך ביחד. אתה תבוא בזיגזג, אתה לא תשכנע אותם, הם יעדיפו להיפטר ממך. הכל תלוי בך. אתה האיש שצריך להוציא את המערכת הזאת מהמקום הזה. אתה חייב להיות אמתני. ליגה ג' שני אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. חזרנו. טוב, אנחנו נדבר קצת על סין ועל כל הדברים שקורים באזור. איתנו אסף אוריון, תת-אלוף במילואים, חוקר במכון למחקרי ביטחון לאומי. נגמרה המלחמה, הגיע הזמן לדבר על מי שיצבור רווחים, והאם זו סין, אסף? את רוסיה ללא ספק מעניין מי ישלם על כל הטוב הזה. חשבתי שמעניין אותה מי יקבל רווח. הם צריכים לקבל את דיבידנד המלחמה, הם השקיעו שם לא מעט. ועכשיו השאלה, מי ישלם $250 מיליארד? שזה הכסף של השיקום של סוריה לאחר שנות המלחמה. הערכות מקורבות על להחזיר את סוריה למצב המפגר שהייתה לפני המלחמה. אוקיי. וגם האינטרסים פה מתחלקים גם אצל הסינים. גם הם רוצים להשתתף בשיקום של סוריה? קודם כל, סין היא מעצמה אזורית במזרח אסיה, ויש לה פריסה עולמית.
במזרח התיכון, שהוא לא אזור בעדיפות על מבחינתה. היא מחפשת קודם כל ביטחון אנרגיה, שדרושה לחיזוק הכלכלה הסינית ולפעולתה. היא מחפשת שווקים, היא מחפשת מחצבים, וראה זה פלא, סוריה זה, אין לה אף אחד מהדברים האלה. ובנוסף לזה, סיני בסך הכל משקיעה זהירה, וסוריה הוא מקום לא בטוח להשקעות. אז מה בכל זאת הם כן מחפשים שם? הם מחפשים להפגין נוכחות מעצמתית, לקבל קצת יוקרה מדינית, לא להסתכן יותר מדי ולחזור הביתה בשלום. זאת אומרת שכאשר מסתכלים על ההתנהלות הסינית, היא אומרת, אני מבינה, רוסיה על המגרש, בהצלחה, ארצות הברית משחקת, לא נפריע, ואנחנו נתבונן ונפגין סולידריות מהיציאה. אז אחרי שסין בעצם לוטשת עיניים לאפריקה, לכאן, לכל מיני מקומות באזור, אתה אומר שסוריה זה לא בדיוק היעד שהסינים יעדיפו להשקיע בו. אז מה, אנחנו יעד מועדף להשקעות? אני מקווה שאין בסיס להשוואה בין ישראל לסוריה, בוודאי בתחום ההשקעות. יש קצת יותר ביזנס פה. ישראל הוא מקום טוב להשקעות. נפט גם פה הם לא מצאו. הם לא צריכים. יש מקורות טובים מזה, כמו איראן, כמו סעודיה, כמו רוב הנסיכויות, בערך 60% מהנפט הסיני מגיע מהמזרח התיכון, ולא, בניגוד למה שבן גוריון אמר על חלץ, זה לא מגיע מישראל. סף, אנחנו שומעים הרבה שיח בתקשורת בתקופה האחרונה, וגם חשש שהאמריקאים אומרים באופן מוצהר ומופגן מהפעילות הסינית, בייחוד בכל מה שקשור להתפתחות הטכנולוגית, דור 5, זה הדור הבא של הטלפונים הסלולריים, הנמל בחיפה. כמה באמת ישראל פה היא איזשהו נייר לקמוס למאבק בין המעצמה החדשה למעצמה הישנה, בין סין לארצות הברית? מפה ישנה. ההדים האלה הם בהחלט הדים של התחרות הבין מעצמתית, שארצות הברית בשנתיים האחרונות התעוררה אליה והצטרפה אליה. הדברים בעצם מסתרעים על הרבה מאוד תחומים, צבאי, כלכלי, טכנולוגי ואחר. בתחום הזה ארצות הברית מביעה את דאגתה מהשתלטות של סין על התקשורת העתידית בעולם ולכן גם על הדאטה, כאשר דאטה הוא משאב לא פחות מאנרגיה בראיית אסטרטגיית הביטחון הלאומי האמריקאית, וזה מוקד הדאגה של ארצות הברית וזה בישראל. שישראל לא, נאמר זאת כך, מרצה את האמריקאים שכל כך זועקים, תפקחו, תפקחו, תקימו מנגנוני פיקוח, זה כי לישראל יש אינטרס אחר או כי... דברים קורים לאט במדינה הזו. כמו ארצות הברית עצמה, ישראל מחפשת את נקודת האיזון הנכונה בין עבודה עם סין לבין זהירות מסין, ובמקרה שלנו גם זהירות מסין כדי לא לפגוע ביחסים האסטרטגיים עם ארצות הברית. בסופו של יום עבור ישראל, ארצות הברית היא בעלת ברית אסטרטגית, וסין היא שותפת סחר חשובה. ככה זה גם יישאר. אני לא צופה... רכיבים סינים, רכיבי ליבה סינים, בתשתיות התקשורת של ישראל. מבחינת האמריקאים, יש סיבה לדאגה, האם הם הצליחו לשכנע גם את ההנהגה כאן בישראל, לגלות יותר רגישות, להפעיל יותר סנסורים ביחס להשקעות הסיניות כאן, כמו שראינו לדוגמה בנמל חיפה. או אני... שכאן בישראל אומרים, אתם תתעסקו בשלכם, אנחנו סבבה עם הסינים. ישראל לא בעמדה להגיד לארצות הברית, תתעסקי בעניינייך. יש רוב קשר, ואם אני צריך להשוות את רמת הערנות של ממשלת ישראל לנושא הסיני מלפני 4 שנים להיום, יש קשר. ערה מאוד. יש הרבה קשר. זה כי טראמפ רוצה והוא מרצה אותנו בכל האספקטים האחרים, איראן וכו'? לא, זה כי ממשלת ישראל עצמה, יחד עם הרבה שחקנים בעולם, מתעוררת בהדרגה להבנה של מה זה אומר סין, שצריך להתייחס אליה ביראת כבוד, שיש בה גם כבוד והרבה יראה. ואם נשים את הדברים הכי על השולחן, אנחנו צריכים לחשוש ממה? ממה האמריקאים מזהירים אותנו? שהם עכשיו יהיה להם פה מנגנון, ריגול, ביון, בינלאומי, הסינים כאן יוכלו לאתר, לאכן, לנטר כל מה שקורה כאן בישראל? לא, זה הקטנה מה שאתה מציין, כי... זה איש יותר גרוע מזה, אתה אומר. אני חושב שהצורה הכי טובה להבין את זה, זה הצורה שבה ארצות הברית אומרת את צורת השליטה המאוד עמוקה והדוקה שסין מקיימת בתוך שטחה, היא יכולה לקיים גם במדינות אחרות, באמצעות טכנולוגיה וביטחון פנים מבוסס טכנולוגיה ודאטה. השליטה בדאטה היא השטח השולט של העתיד, ולשם סין
נושאת עיניה, גם ארצות הברית רצה לשם. אתה יכול לתת לנו בדוגמה, מה, לאן זה יכול להגיע במקרה הכי גרוע, הכי קיצוני שיש? מה עלול להתרחש פה? היה ומה, היה והסינים פה, והסינים פה, כן, מתפרסים חופשי ואף אחד לא מונע מהם. אני לא חובב של תסריטי בלהה, אנחנו פה במפעל ציוני שמבוסס על אופטימיות ריאלית. אז תן לנו באיזה תרחיש, מה, כשבא האמריקאי להזהיר את הישראלי ואומר לו, תיזהר כי עוד 15 שנה זה ייגמר ב... מה עלול לקרות? מצב שבו למדינה אחרת יש תמונה מלאה של כל הפעילות החברתית, הפוליטית, הכלכלית והאחרת בישראל, והיא יכולה לכן לבצע מערכות לחצים על מקבלי החלטות, הוא מצב שאיננו עולה בקנה אחד עם חזוננו להיות עם חופשי בארצנו. עכשיו הכל ברור. מטריד. אסף אוריון, תת אלוף במילואים, תודה רבה. תודה. תודה לכם. ועכשיו אנחנו לעסקי הטוויטר. משהו מטריד אחר. אותך. גם אותך. טוב, אין כמעט פוליטיקאי שלא פעיל בטוויטר. אמרנו, יש כאלה שרואים את זה כדבר מטריד. השאלה אם גם פוליטיקאים יכולים להתנהגים כמונו, כמו צייצנים, מן המניין, לחסום מגיבים. טראמפ אולי היה מנהיג מספר אחת בטוויטר, בטח בכותרות מהטוויטר, כבר קיבל שלילי מבית המשפט הפדרלי בארצות הברית. שלום לפרופסור קרינה און. ערב טוב. אז טראמפ לומד בדרך הקשה את מה שאנחנו מבינים בטוויטר? קודם כל זה ערעור, אז הוא כבר קיבל את הפסיקה כבר לפני שנה, הוא פשוט לא למד את זה ובינתיים היה ערעור. כן, איש ציבור הוא לא איש פרטי, ואיש ציבור חלים עליו, נקרא לזה, חובות וזכויות אחרות לגמרי מאיש פרטי, ולבטח ברשתות החברתיות. שם מתנהלת הזירה בעצם הציבורית, שם מתנהל השיח הציבורי והשיח הפוליטי. אבל המשמעות של ההחלטה הזאת אומרת, זה לא טוויטר של אדון טראמפ. זה הצינור שבאמצעותו הוא מעביר מידע לבוחריו, ולכן אתה, נשיא ארצות הברית, אסור לך לחסום גולשים מהחשבון שלך בטוויטר. נכון, אז המקרה של ארצות הברית קצת שונה במקרה שלנו, תכף נדבר על המקרה שלנו, אבל בארצות הברית הם אומרים לו, פחות אכפת לנו שזה הצינור, כלומר שאתה חוסם בגלל שאתה חוסם מישהו ספציפי. יותר אכפת לנו שאותו בן אדם לא יכול לדבר עם הקולגות שלו, עם אזרחי ארצות הברית האחרים, ולייצר את השיח הזה שכל כך חשוב בתיקון הראשון לחוקה. ועל זה הם מתעקשים ואומרים, אנחנו מבחינתנו זה משהו שבל יעבור, אסור לך בעצם לחסום גולשים. עוד פעם, כל עוד זה עומד כמובן תחת... למעט, יש קווים אדומים שמותר לחסום. נכון, עכשיו בישראל הם קצת יותר, נקרא לזה, הרף קצת יותר גבוה. בישראל היה גם סיפור של נציב תלונות הציבור, שזה מבקר המדינה בעצם, קבע בדוח שאנחנו מדברים על נציגים ציבוריים, אם מדובר בדף ציבורי, אם מדובר בדף במימון, ואנחנו יודעים שרוב המימון של הפוליטיקאים שלנו מגיע מכספי משלם המיסים, אם מדובר בהפעלה, נניח של עוזר פרלמנטרי, ולא אותו חק או שר מפעילים אותו, ואם מדובר גם בתכנים שהמהות שלהם פוליטיים, אכן במקרה הזה אסור לאותו, אסור, עוד פעם, זה הנחיות של מבקר המדינה. הלוואי וזה היה משהו שהיועץ המשפטי אמר, אבל בעיקרון המליצו שלא לחסום גולשים. ומה קורה מהבחינה הזאת כאשר חוסמים? והרי המאבק של כמה פעילי רשת אחרי שנחסמו, אני אחת מהם, אגב. מי חסם אותך? זה ליברמן. אבל הוא... וכי למה? מה עשית? הייתי קצת סרקסטית ואמרתי, האם עברו 48 שעות? בחיי שזה היה המשפט. והחסימה הגיעה מיד? החסימה הגיעה די מהר. ולזכותו יאמר שהוא שחרר את החסימה אחרי 48 שעות, כשהוא הבין שזה לא... אני לא הבן אדם הנכון לחסום. רגע, פנית אליו או שצייצת על זה? אני פשוט העליתי ציוץ עם החסימה שלו והכל, וזה קצת יצר... והוא שחרר את החסימה. הוא שחרר, כן. אבל אני לא היחידה. אנחנו מדברים בעצם על חסימות שהן לגיטימיות. צריך להבדיל בין אנשים שמסיתים לאלימות, אנשים שמסיתים לגזענות או מקללים, שזה באמת, אגב, הנשים הפוליטיקאיות חוטפות הרבה יותר מהגברים, אם כבר אנחנו בענייני השוואה, ובפייסבוק הרבה יותר מטוויטר, אבל, ואז במקרה הזה, אף אחד לא אומר, תשאיר את אותו בן אדם. אם בן אדם מסית לרצח, אף אחד לא מצפה שה... מסית לרצח זה עניין של המשטרה, אבל מישהו אומר, הלוואי שכל הילדים שלך ימותו מסרטן, הוא יכול לחסום על תשמע, זה משהו שאם יש כללים מראש שכל פוליטיקאי יעשה, והלוואי וכל פוליטיקאי היה בונה את הכללים שלו, אני חושבת שכזה, כמו שאמרת, הביטוי כזה ראוי שיחסם. אני לא חסידה של חסימות, להפך, אני חושבת שצריך להשתמש בזה במשורה, אבל כל עוד זה ביקורת, שתהיה ביקורת, מה שנקרא, בגבול המותר. אגב, במדד החוסמים, הפוליטיקאים הישראלים קלים על ההדק, או...? קלים מאוד, ויש טריקים חדשים. כלומר, אם אנחנו מסתכלים על המדד, אז יש לנו את נתניהו בראש, את יאיר לפיד ואחרים. במדד החוסמים. החוסמים.
אבל עכשיו יש טריק חדש. לא חוסמים, אלא משתיקים. עכשיו, מה זה משתיק? זה כלי נורא מעניין. אפילו יותר כואב מלחסום. נכון, כי הבן אדם לא יודע שבעצם חסמו אותו. אף אחד לא רואה אותו, פרט לא עצמו. אבל הוא לא נחסם, הוא עדיין חשוף לציוצים. זה מה שהוא רוצה. נכון, הוא חשוף לציוצים, אבל בעצם תחשוב שהשיח שלו, מה שהוא אמר... עץ נופל ביער. בדיוק. לא, אבל עדיין הוא מושתק אולי על ידי אותו פוליטיקאי, אבל שאר הגולשים שגם הם בפיד הזה... לא רואים אותו. הם גם לא רואים אותו? לא רואים אותו. הוא היחיד שרואה את עצמו. טוב, זה נראה לי פתרון קלאסי לפוליטיקאים. אתה גם לא... חלק מהם עושה את זה גם. אתה גם לא חוסם את המידע וגם אף אחד לא הקשיב יותר אותו צייצן. אגב, תקופת הבחירות הזו, ברשת הטוויטר הישראלית, על מי מנוחות, מה שנקרא, לעומת תקופת הבחירות אנחנו הקודמת. אנחנו נמצאים בעונת המלפפונים, בדיוק. אנחנו בואי נחכה לתחילת ספטמבר, אנחנו נקבל את הכל על סטרואידים בשבועיים האחרונים. אבל אין ספק שאני חושבת שההלם, נקרא לזה סיבוב השני של הבחירות, הוא עדיין בשטח. אנשים עוד מתנהלים לאיתם, אבל נגיע גם לשם. טוב, קיבלנו אתמול את הסרטונים של הפקק, של אתגר הפקק, אז אולי נקווה שיחזרו הדברים על מי מנוחות, כי... מביך קצת. פרופסור קרין אהון, תודה רבה. תודה לכם. יאיר שלג עכשיו איתנו, ערב טוב לך, חוקר במכון הרטמן. אתה חיברת או ערכת אסופת מאמרים, מחקרים על הציונות הדתית, על מקומה בתוך החברה הישראלית, ממשגיח כשרות הנהג הקטר. זה דימוי, כן. זה השם אבל, זה השם של האסופה הזאת. בוא נתחיל דווקא עכשיו מהפוליטיקה. כשאנחנו רואים את הקטטה, בין הדתיים לייט, נגיד, בין הימין החדש לבין הבית היהודי, בין סמוטריץ' לבין בנט. מי באמת, לפי המחקרים שאתה ערכת, מביא יותר ייצוג, מייצג יותר את ציבור הציונות הדתית? תראה, אם אתה רוצה תשובה קצרה, אז בנט. אבל בכל זאת אתן לך גם תשובה יותר ארוכה. נאמר כך, יש הציבור הציוני דתי נחלק, הייתי אומר בגדול, לשלושה חלקים. יש אלה שמזוהים אידיאולוגית עם תפיסה חרדלית, תורנית, יש את החלק שיש להם תפיסה אידיאולוגית ליברלית, ויש את המיינסטרים הבורגני, נקרא לו. לפי המחקרים, 12% בערך חרדלים, 24% כפול בעלי עמדה ליברלית, ושני שליש, בערך 64% הם המיינסטרים. עכשיו, גם המיינסטרים, בהתנהלות היומיומית שלו, בדרך כלל הוא קרוב יותר לליברלים, באורחות חייו, גם אם אין לו תפיסה אידיאולוגית מנוסחת ליברלית. אם כי, ולפעמים, ביחס לחינוך הילדים, לפעמים הוא נוקט קצת גישות קצת יותר שמרניות. ההורים לפעמים חרדים על חינוך ילדיהם יותר ממה שהם חרדים כבר לעולמם שלהם, ולכן לפעמים שולחים את הילדים לחינוך שהוא יותר מקפיד מאשר האורח החיים שיש להם בבית. אבל מתוך כל הנתונים האלה, התוצאה היא כמובן שדי ברור ש... עכשיו, כמובן, צריך לומר בנוסף, שרוב הציבור הדתי-לאומי הוא כמובן ימין מבחינת העמדות הפוליטיות. רוב זה עוד בעניין. 85%, 90%, כן, משהו, בסקרים זה בין 80% ל-90%, כן. אז זאת אומרת שבעצם, אז בנט הוא המייצג הקלאסי בעצם, ימין פוליטי, ומבחינה דתית מאוד ליברלי. רק מה? זה היה כמובן השאלה, אז למה הוא לא הצליח? איך זה שהוא לא עבר את אחוז החסימה והם כן? אז התשובה היא שבאמת הדבר המעניין הוא, זה הייתי אומר פרדוקס ההצלחה של הציונות הדתית, שמרוב שהיא הצליחה, ומרוב שהיא השתלבה בחברה הישראלית, אז רבים מבניה, וגם מהפוליטיקאים שלה, כבר לא רוצים בכלל מפלגה סקטוריאלית. ואז הם הולכים ומתמודדים, בליכוד, וגם הרבה מאוד בוחרים בליכוד. הליכוד כמובן כמפלגה ימנית, כאמרנו ימין, ופה ושם גם העבודה וכחול לבן, אבל באמת ליכוד, המפלגה הבולטת של אלה שלא רוצים מפלגה סקטוריאלית. ואז מה שקורה, שבנט, באמת, בין הליכוד לבין איחוד מפלגות הימין, ששם נשארו החרדלים, שהם, הזהות הדתית סקטוריאלית מאוד חשובה להם, ולכן המפלגה הסקטוריאלית חשובה להם, אז בנט, ופלוס, תוסיף לזה את הכעס שהיה על בנט על זה שהוא עזב ממש זמן קצר לפני הבחירות, יוצר מצב שהוא, למרות שהוא מייצג הרבה יותר אותנטי את הרוב הדתי-לאומי, בסופו של דבר לא עבר את אחוז החסימה, והרב פרץ וסמוטריץ' הם כאילו במקום יותר טוב. העובדה שאילת שקד, חילונית, מוצהרת, מתל אביב, נחשבת למועמדת לגיטימית. מלמדת אותנו בדיוק את מה שאמרת, כמה הציבור הדתי... לאומי נכנס למיינסטרים הישראלי? בהחלט, בהחלט, כי זה אומר, שוב, היא ימנית מבחינה פוליטית, עכשיו, והציבור הפך להיות כל כך ליברלי, שהוא אפילו מוכן לקבל מנהיגה אישה וחילונית. וכמובן, מי שמתנגד לזה זה כמובן הרבנים, שהם רוצים את המסגרת התורנית, הסקטוריאלית, ומה פתאום, גם אישה וגם חילונית, תוביל את הנהגת המפלגה. העובדה ש...
מה החדשות, מה גילית בספר הזה שלא ידעת קודם, על הציונות הדתית? תראה, קודם כל צריך לומר, זה לא ספר שאני כתבתי, אלא ערכתי, אז יש פה המון דברים. אני חושב שבסך הכל אפשר לומר ככה, הציונות הדתית שמה לה למטרה באמת הרבה מאות שנים, לצאת ממעמד השוליות שהיה לה בשני העשורים הראשונים של המדינה, ולהיות במקום הרבה יותר מרכזי. במידה רבה מאוד היא כמובן הצליחה בזה, אבל העניין הזה של נהג הקטר, ופה דרך אגב יש משפט יפה, בתפור היפה של עמוס עוז, שאמר בשעתו, במפגש עם אנשי ציונות דתית, אוקיי, הוא אמר, אתם עכשיו, בסדר, עברתם משגיח הכשרות לנהג הקטר, אבל אולי תועילו להגיד לי סוף סוף לאן הרכבת הזאת נוסעת. אבל זה כאנקדוטה. אבל מעבר לזה, הדבר המעניין שקרה, זה שכבר אין נהג קטר. זאת אומרת, הדימוי הזה שיש מחנה אחד, שהוא יכול להוביל לבדו את החברה הישראלית, כמו שהייתה, נאמר, תנועת העבודה בעשורים הראשונים, הוא כבר לא קיים יותר. אנחנו היום, כמו שתיאר הנשיא, ארבעה שבטים מרכזיים, שפחות או יותר שווים אחד לשני בגודלם, ולמעשה, בעצם, עד שהציונות הדתית קיבלה להיות בתפקיד המפאיניקי ההוא, היא בעצם החברה הישראלית היא כבר לא באותה סיטואציה בכלל. העובדה, אני רוצה לקחת אותך קצת לנושא אחר, וזה מה שנקרא הדתה או ההשתלטות או מעמדם של חובשי הכיפה בצה"ל. כן. שאני חושבת שמאמרים על זה נכתבו מפה ועד... גם על זה יש מאמר. ועד ארצות הברית, גם בספר וגם עיסוק אפילו כמעט אובססיבי בספירת כיפות, ספירת מעמדם של הציונות הדתית. זה משהו של השנים האחרונות, או שזה כי בסוף אין הלימה בין מספר המגדים, הקצינים הקרביים, בטח רואי יודע יותר טוב ממני את הנתונים, לעומת מה שקורה בסוף בשולחן מקבלי ההחלטות? תראה, זה משהו שמעסיק את היחסים בין הדתיים והחילונים כבר הרבה מאוד שנים. עוד בזמן בן גוריון, כשהציונות הדתית ביקרה את אותו על משהו, אז הוא אמר להם, איפה אתם בבתי הקברות? כאילו מין הצבאים, כאילו מין התרסה כזאת. וזה אני חושב חלק ועמוס עוז אחר כך אמר, איפה אתם בתרבות? בכל אופן, אז יש, הספירה הזאת בהחלט קיימת. ואני חושב אבל שבסופו של דבר, הפחד נאמר שיש מהספירה הזאת הוא נורא מוגזם. זאת אומרת, כי מה שקורה זה... פחד איפה? הפחד בציבור החילוני כמובן, מזה שיהיו הרבה מאוד חופשי כיפות, כי בסופו של דבר גם בגלל הליברליות שדיברנו עליה קודם, וגם בגלל העובדה שהאתוס הממלכתי חזק מאוד אצל בני הציונות הדתית, והחשש הגדול שאומרים יסרבו פקודה, נניח במקרה של פינוי יישובים, א' הוכח כלא נכון בתקופת ההתנתקות, יש להניח שבפינוי ביהודה ושומרון אם יהיה כזה, אז יהיו יותר מקרי סרבנות, אבל זה... כמה שאפשר להעריך את העתיד, זה לא יהיה הממלכתיות בסוף היא יציבה. אז הממלכתיות יציבה, וגם המפקדים עצמם, ההשפעות אולי של הרבנים, הם יותר בשנה, שנתיים הראשונות, אחרי שהם עוזבים את הישיבה. אחר כך, האלה שמגיעים לעמדות פיקוד, בסופו של דבר עובר עליהם תהליך הסוציאליזציה הצבאית של האתוס הממלכתי של הצבא, ולכן זה הדבר המשמעותי. לתחושתי, אבל דווקא הציבור הדתי יותר מתעסק בשאלה, איך נגיד עכשיו אין בפורום מטכ"ל קצין עם דתיק. קצין עם כיפה, יש אולי כאלה מאמינים, או עם מה שנקרא כיפה שקופה. כי זה קשור... אבל זה לא מעניין את הציבור החילוני, כאילו זה לא ממש... זה מעניין, במידה מסוימת, לפחות את האידיאולוגים החילונים שנורא חוששים. כי חוששים שיהיה הדתה בצבא וכולי. לא, אני טוענת הפוך, שדווקא הציבור הדתי-לאומי מאוד מטריד אותו השאלה הזאת, אם יש דתי בשולחן מטכ"ל או לא. כן, עכשיו, כי זה בעצם מאפיין את השניות שקיימת בציבור הדתי-לאומי, שמצד אחד נורא רוצה ומדבר כל הזמן על השתלבות, ומצד שני עדיין תופס את עצמו כסקטור, וכל הזמן עם גאוות היחידה של הסקטור, וכמה שלנו הגיעו לתפקיד זה וזה, או בתחום זה וזה, שזה בעצם איזו שניות כזאת. אם אתה משולב בחברה הכללית, למה מעניין אותך כמה משלנו? אבל בכל זאת, העסק הזה הוא קיים בשני הצדדים. שאלה אחרונה, עיר שלג, האם גם לתחושתך הציבור החרדלי שהצגת אותו ככמה, 15, 20 אחוז? 12 עד 15 אחוז, הוא הקול שלו הרבה יותר דומיננטי בציבוריות. של הציונות הדתית. בהחלט. בהחלט, בגלל... כי הם עקים יותר מגויסים. בגלל כמה דברים. קודם כל, הם בוודאי הרבה יותר בולטים משיעורם הכללי, בשני תחומים מרכזיים, וזה תחום הרבנות, כמובן, ותחום החינוך. שזה שני תחומים מאוד מרכזיים, בוודאי בעולמה של קהילה דתית. בנוסף, התהליך הזה של ההשתלבות של דתיים בפוליטיקה הכללית, הוא קיים לגבי הליברלים, והוא פחות קיים לגבי החרדלים. זאת אומרת שבמפלגה הסקטוריאלית, החרדלים נורא בולטים, ואז כשאנשים מחפשים, מסתכלים, מה העמדות הציונות הדתית, הם הולכים למפלגה הסקטוריאלית, ונדמה להם שהעמדות האלה של החרדלים, הן מייצגות את כלל הציבור הזה, אבל זה גם לגמרי לא נכון. יאיר שלג, תודה רבה שבאת כאן לאולפן. בסוף השבוע הקרוב היה אמור להתקיים פסטיבל של מוזיקה אלקטרונית בכפר הנוקדים באזור ערד, אבל המשטרה הודיעה למארגנים שבשל מידע מודיעיני המצביע על כוונה לסחר בסמים, המסיבה מבוטלת, וזו כבר הפעם החמישית
בשנה האחרונה שהמשטרה מבטלת פסטיבלים בנימוק זה, ואיתנו כאן יניב פרץ, עורך דין יניב פרץ, ערב טוב לך. ערב מול. בעברך גם הפקת אירועים כאלה, נכון. מפיק מוזיקלי, והיום אתה מייצג, יש מחאה נגד המהלך הזה שהמשטרה נוקטת בו בשנה האחרונה. כשהטענה העיקרית שלכם היא מה? שהמשטרה פה מנסה לתקוע מקלות בגלגלים בלי שום נימוק? אני רק אומר שלאור התנהלות המשטרה ולתאור התנהלות השטח בשנה האחרונה שבו המבוטלים, כפי שאמרת, כבר 5 אירועים שונים, ממש באופן מעורר גאווה, התאחדו כל הנוגעים בדבר. זה הרבה יותר רחב ממוזיקה אלקטרונית, זה נוגע ממש לתרבות של כולנו, ככה הגדירו את זה, כבר הקימו עמותה. ששמע למען חופש התרבות, ואני הדובר שלה בגלל הרקע, ולכן הם מוחים על התנהלות המשטרה כפי שמתבצעת ופוגעת פגיעה רב-מערכתית במשתתפים, במארגנים, שסך הכל אין חולק שהם אנשים נורמטיביים, שעמדו בדרישות החוק אחת לאחת. תראה מה כותב כאן שופט בית המשפט העליון. הם אפילו הביאו גוזה מיוחד של העצים ואישרו שהעצים מיוחדים. עכשיו אני אגיד לך איפה קברו הכלב. קברו הכלב כי הנימוק לביטול הפסטיבל הוא מידע מודיעיני. ומידע מודיעיני, מה שלא שמים לב בכוכבית למטה, מהו מידע מודיעיני? מידע מודיעיני הוא מידע חסוי, שלעולם יישאר חסוי. הוא לעולם לא יהיה קביל בבית המשפט. שמוצג במעמד צד אחד. הוא לעולם לא, בהסכמת הצדדים, הוא לעולם לא יהיה קביל בבית המשפט. הוא לא יכול לשמש לעולם כראיה בהליך פלילי. בהליך פלילי, גם שהצגתי בזמנו משפחות פשיעה, יכולים לעצור אדם בחשד לרצח, אבל בתום ה-30 ימים יכול להיות הרוצח הכי מסוכן. אין ראיות, זה מידע מודיעיני, הוא חוזר לחברה, בין כולנו. וכאן על סמך מידע שאולי יקרה משהו שמודעים עליו 20 שנה, שיש דרך להילחם בו, שיש... אני חושב שאפילו הבלשים והמשטרה עדיף להם לאתר סחר בסמים. ואז מה קורה? מגיעים לבית משפט והשופט אומר, מידע מודיעיני, ולכן אני מקבל את עמדת המשטרה? מפחידים הפחדה שבהתחלה עובדת. אני אגיד לך גם למה זה עבד עד עכשיו. כי עוד לא הוכיחו לדעתי לבית המשפט שמדובר פה בשיטה. ממש בשיטה, שבאים קבוע 3 ימים לפני מסיבה. במשטרה אורי, ויש אלפי אירועים אחרים, עובדה שאנחנו מאשרים אותם. יפה, אז כפי שאמרנו, מכיוון שמידע מודיעיני הוא דבר שלא ניתן להשתמש בו, הוא דבר של אינדיקציה, בוא תראה לי, לא עכשיו לאירוע האחרון שהיה אמור להיות, כי בטח תגיד לי שזה חסוי, אבל לאירוע שבוטל לפני שנה, איפה החקירה? איפה הנאשמים? איפה החשודים? אין, זה לא קיים. הנאשמים כי האירוע בוטל, ולכן לא התקיים סחר בסמים במסיבה, כי לא הייתה. אז איפה, מי יתר את העבירה? מי טיפל בזה? איפה כתבי האישום נגד החברה האלה? לא ניתן למנוע את זה בדרך דרמטית אחרת? יותר קל למשטרה להגיד, אין לנו כוחות, משאבינו מוגבלים. מה קורה באירועים של 50,000 איש כמו מצד הגאווה? מה קורה באירועים אחרים של פארקי ירקון? זה לא משהו שאפשר להגיד אותו על פסטיבל של סך הכל 4,000 איש, שהיה אמור לה... הם היו אמורים, שימו לב לדרישות, 500,000 שקל כמעט שוטרים בשכר למשטרה. אז אני שואל, גם בתור אזרח, האם לא טוב לי שיהיה מקום מאושר, שיש בו את כל תנאי הפרמדיקים, הכל? הסחר מפחיד אתכם, תאתרו את הסוחרים. יש מידע מודיעיני שדרך אגב הרבה פעמים ניתן על ידי עבריינים, על ידי אנשים שחפצים בהטעיה, לכן זה נשאר חסוי, לכן המידע המודיעיני הוא לעולם לא יהיה ראייה. וכמה כסף נזק כלכלי מדובר כאן? מיליונים. פסטיבל כזה שנסגר מהיום למחר. פסטיבל הדוף הפסיד מיליונים. הדוף בכינרת לפני כמה חודשים. נזק, אומנים כבר מולנים, מלונות, הכל, הקרקע הוכשרה. כל האישורים, תראה איזה רשימת אישורים. בג"ץ דנו בזה, מגיע להם פיצוי חד משמעי, נגרם פה נזק שהיה יכול להימנע. אני חושב גם יותר מזה, שלא טענו ולא בדקו. מאז ומעולם טענו לסחר בסמים. לא היה, אני חושב, פסטיבל אחד, זה 16 שנה, שלא טענו לסחר בסמים בו, אני חושב, אז מה קרה הפעם? וגם יש תיאור כזה... והשופטים באופן עקבי מקבלים את עמדת המשטרה? לא באופן עקבי, בהתחלה זה לא היה כך. אני חושב שבשנה האחרונה, במיוחד לאור העובדה, ואני חושב שהשופטים גם מערבבים קצת, כי הז'אנר הזה מורכב מהרבה דברים, שנפגעים מחוק רישוי עסקים. עכשיו, יש כל מיני סוגי מסיבות, יש פסטיבלים, ויש מסיבות מחתרת, ויש כל מיני סוגי מסיבות, והם לא יכולים לעמוד בתנאי רישוי עסקים, ולמעשה דווקא התנאי רישוי הקיימים יוצרים אנשים במשך 30 או 40 שנה לקיים את המסיבות, חלק מהמסיבות באופן פיראטי, ושים לב, אלה שלא עושים את זה באופן פיראטי, ולוקחים את זה, מה שנקרא, לקצה, בשיא החוקיות, מוצאים מצב שהשם שלהם והמוניטין שלהם והיכולת שלהם להסתמך על האסמכתה החוקית הזאת של הרשות,
מוטל בספק. אנחנו פנינו כמובן למשטרה, הצענו להם לשלוח נציג, הם סירבו לשלוח כאן נציג לאולפן, וכל זה הם מסרו שבמקרים חריגים שבהם עולה כי קיומו של האירוע עלול לייצר סכנה מוחשית וממשית, הבקשה לקיומו נדחית, ושלום הציבור מעל חשוב יותר מכל דבר אחר, גם במחיר של ביטול האירוע הזו, פחות או יותר תגובת משטרת ישראל. אני רוצה לומר להם רק שאני חושב שעל ידי ביטול דרקוני של אירוע, לא רק שלא חסכתם כלום, איבדתם אפשרות לתפוס את סוחרי הסמים, הסם משווק לרחובות בדרכים אחרות באותם זמן קצר, אם וכאשר, ואתם פוגעים באזרחים חפים מפשע ב-18 לשביעי, ביום חמישי הקרוב, הפגנת ענק בכיכר רבין בתל אביב. למען חופש חבוד של כולנו, זה, ממש. תודה רבה, עורך דין יניב פרץ, תודה רבה. אנחנו נצא להפסקה קצרה אחריה. אמי ויינאוס הפכה לאייקון תרבותי, למרות שמתה בגיל 27 המקולל. בועז כהן יספר לנו על סרט חדש שעוקב אחר תהליך יצירתה. התחזית בחסות. במשפחה של רימון חושבים על כל המשפחה. לכן, משפחות חוזרות שמחות לתיעודי משפחות. סטאר 7, תתרגלו לישון אחרת. לישון עם סטאר. אג'י דורו מענה, כל מגרב, מע רימון טיולים ומעיה. סטאר 7, תתרגלו לישון אחרת. לישון עם סטאר. הערב לארח את נועה רוטמן שהודיע על כניסתה למשחק הפוליטי ברשימה של אהוד ברק. נעסוק גם בספר חדש שסוקר את ההיסטוריה הארוכה של צנזורה על שירים ברדיו, וגם נארח את הראפר טדי נגוסה שייתן את הפרשנות המוזיקלית שלו למחאת יוצאי אתיופיה. יולה ולונדון הערב, כי מדי ערב 7:15, כאן 11. התוכנית בחסות. תראו איזה מקום מדהים. פרנץ' באחוזת פולג, כוכבית 3616. לייט. עוברים דירה? לייט. לייט. מחסני תאורה. באתי, נדלקתי. מה עשית בשיער? חפפתי. טרזמה. טרזמה? טרזמה. טרזמה? טרזמה. חושבים להסב את הצ'ק, להעביר אותו הלאה, יש הוראות חדשות. היכנסו לאתר בנק ישראל, תלמדו מה השתנה, שימו לב, זה ממש חשוב. חפשו חוק המזומן, צ'ק בטוח. הכל נגמר ומתחיל באוכל. תכלס. חשוב להתייחס לשני המגדרים. יש לי מחר מבחן מסכם בקורס למגדר. וואו, וואי, איזה בי סקסי. נכון? לא, אני מרוקאית. לא רוצה להשכב עם אחותי. אז עכשיו גם להשכב עם אחותך זה לא מספיק טוב בשבילך? ראשון החדש, אנחנו על המפית ושבס. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. הפסדנו, הפסד צורם לגבעת זאב, הפסדנו 8-0, מה שבתוך שחקן בחיים לא קיבלתי, התעצבנתי, יצאתי מפרופורציות. רע מאוד. כשהם יעריכו ממך שעשית גם איזה קפיצה, הם יקפצו איתך ביחד. אתה תבוא בזיגזג, אתה לא תשכנע אותם, הם יעדיפו להיפטר ממך. הכל תלוי בך. אתה האיש שצריך להוציא את המערכת הזאת מהמקום הזה. אתה חייב להיות אמתני. ליגה ג' שני אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. אז 8 שנים חלפו, רואים, מאז מותה של הזמרת אמי ויינאוס, זכר צדיקה לברכה, אולי כדאי לומר. היא מתה באופן טרגי, בגיל המיתולוגי, גיל 27, הייתה בעיני רבים קולו של דור, ואיתנו בועז כהן, שדרן הרדיו של אקו 99, חוקר מוזיקה. מה הפך את אמי ויינאוס לכל כך גדולה, למרות שהיא מתה
איך לומר בטרם עת? היא מתה בגיל 27, נכנסה בכך למועדון. הגיל המקולל. כן, נכנסה בכך למועדון המאוד לא סימפטי, שבו חברים גם... אבל יוקרתי. יוקרתי, כן. ג'ניס ג'ופלין, ג'ימי הנדריקס, ג'י מוריסון, קורט קוביין מנירוונה. אני חושב שעצם העובדה שהיא הצליחה להביא לתוך המאה ה-21 שלל סגנונות והשפעות שהיו בעצם לפני שהיא נולדה, היא נולדה ב-83, משנות ה-60, מעומק התרבות של הבלוז והג'אז והרוקנרול המוקדם, אל העידן המודרני, עם הטאצ' המאוד מיוחד שלך, שנוגעת בכל מיני סגנונות, בסקה, נוגעת בבלוז, נוגעת ממש, היא הגדירה את עצמה כזמרת ג'אז, החיבור של כל הדברים האלה, יחד עם האישיות המאוד צבעונית שלה, האומץ, היכולת שלה לכתוב על עצמה בצורה מאוד חושפנית, על ההתמכרות לסמים, על המשפחה, על הקרובים, על האהובים, כל אלה עשו אותה לאומנית מאוד מאוד חשובה. בוא נראה קטע מתוך הסרט. With the type of artist that Abe was, who was very forthright, very brutal, could easily demotivate a situation. Back to Black came together pretty easily. And I have a lot of feelings that I can't deal with. That's when I write a song. You know, I've always have written songs at points in my life where I don't know what to do except write a song, you know. So I guess that's why they come out kind of traumatized. אחד המפיקים שמרואיינים בסרט הזה מכנה את היצירה המוזיקלית של הגאונות. אתה חותם על ה... מה הופך אותה לכזאת? זה הצליל, הסאונד שהיא מפיקה, או שזה המילים שהיא כותבת, או... שילוב של הכל ביחד, או שסתם משוחד, כי הוא עבד איתה? אני לא חושב שהוא משוחד, אני חושב שהיא אומנית מאוד מאוד חשובה ויוצאת דופן ובולטת, כי היו כמותה עוד אחרות, אפילו אדל שהחלה קצת אחריה, או דאפי, או כל מיני אומניות אחרות שבעצם שרו בסגנון הזה של הזמרות השחורות, הדיבות של שנות ה-60, אף אחת מהן לא מגיעה לרמה של אמי ויינהאוס מבחינת העומק והאומץ, ובאמת היה לה לא רק קול נדיר, אלא גם יכולת לכתוב ולשזור את הדברים. אתה יודע, בדרך כלל, אתם יודעים, בדרך כלל, העוצמה האמיתית של אומנות היא כתוצאה מכך ששדה אחד פוגש שדה אחר. אופרה פוגשת רוקנרול, ג'אז פוגש בלוז, דברים מהסוג הזה. אצלה באמת הכל יחד חבר, כל ההשפעות. ואני ששמעתי אותה פעם ראשונה בחיים, ב-2003, הייתי באנגליה ושמעתי בפעם ראשונה בחיים את השם אמי ויינהאוס, הייתי משוכנע... למרות השם, הקראתי אותו שזו זמרת שחורה מדטרויט. ולא ציפית על נערה יהודיה מפאתי לונדון. ואז אמרו שזו מישהי בת 19 מלונדון, יהודיה, אני פשוט הייתי בהלם. וזה חלק מהעניין, היכולת שלה להביא את העומק ואת שילוב של ההשפעות אל העידן המודרני. יש משהו מהעולם הזה היהודי שאתה מוצא בכל הרקורד של אמי ויינהאוס? יש שם בכלל איזשהו קשר או שבסוף... היא קולו של דור ורוח התקופה, וזה היה יכול להיות גם מישהי אחר. תראי, היא חיה בשכונה די יהודית, הייתה מודעת ליהדותה ודיברה על זה. זה לא כך מופיע ביצירה, היא תמיד אמרה על עצמה, אני זמרת ג'אז, אני מושפעת מאריתה פרנקלין או מזמרות שחורות אחרות, מהסופרימס, דיאנה רוס. אבל יש משהו מאוד מרגש בחיבור של... כל המהות הזו של אמי ויינהאוס לישראל, בעיניי, הייתה תערוכה מצוינת בבית התפוצות, דיוקן משפחתי, ששם אפשר היה לראות את הספרים שהשפיעו עליה, את הגיטרה, את התקליטים שלה, את הבגדים שלה, וגם במוזיאון היהודי בלונדון, יש לה נוכחות שם. ארון הספרים היהודי. אף אחד לא מתעלם מזה שאמי ויינהאוס יהודיה. רז כהן, שדרן הרדיו, חוקר התרבות ומרצה, תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. והסרט הזה ישודר במלואו בהוט 8 בהמשך החודש. זהו, סיימנו. עד כאן. תודה, רועי. תודה, גילי. סיימנו את תוכניתנו לערב זה. אנחנו מחכים לכם בכל זמן שתרצו בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב, גם באתר וביישומון של כאן, לעדכונים שוטפים, עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר. עכשיו נגיד ערב טוב למואב ורדי.